בכל משפחה ובכל קהילה, יש אנשים שהפכו את המקום למשהו. עם הזמן הם נשארים בתמונה ישנה, ובסיפורים שמתפזרים בין הדורות. אנחנו הופכים את הסיפורים האלה למורשת חיה וזיכרון נוכח. אנחנו מצלמים סדרה של סרטונים קצרים לפי נושאים: ילדות, משפחה, עבודה, הישגים, חלומות ורגעים משמעותיים. פרקים קצרים שקל לפתוח, לשתף ולראות בנייד בכל רגע. על בסיס הסרטונים אנחנו בונים אתר מורשת או אתר זיכרון מעוצב שמשלב וידאו, טקסטים ותמונות. התהליך מתאים לוותיקים ומייסדים בעודם בחיים, בשביל זיכרון אהובים שנפטרו, או כדי להחזיר לבמה דמויות משמעותיות מהעבר. אם אתם מרגישים שהגיע הזמן לשמור את הסיפור של מי שיקר לכם, מוזמנים לדבר איתנו.